שותפים. רגע. אני סיגל אבישי. חשוב לי להזמין. יש כמה וכמה סוגי סייעות. נכון, הנעזה תתחיל. סייעות הגנים. סייעות הגנים. אבל נוספו לכם עוד סייעות חינוך מיוחד. סייעות מושלבות. חשוב, חשוב שתדעו שאנחנו פה בשבילכם, בשביל כולכם. חשוב שתדעו שאם אתם לא תקומו כל צעקה, ואם אתם לא תקומו ותשמיעו את כולכם, אף אחד לא יעשה את העבודה בשבילכם, אף אחד. תודה. כמו שאתם רואים.